ועכשיו מברשת השיניים הראשונה בישראל שעושה את הדבר הגדול הבא. חדש, קולגייט נביגייטור. המברשת הראשונה בישראל עם הראש הנפתח והסיבים המתאימים את עצמם בעדינות למבנה השיניים. קולגייט נביגייטור החדשה מגיעה גם למקומות הקשים ביותר לניקוי יסודי של השיניים. רופאי השיניים תמיד אמרו, תפתחו בגדול, סוף סוף מישהו יקשיב. קולגייט נביגייטור החדשה, פותחת עידן חדש בניקיון השיניים. גו, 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 גו! העתיד נשמע מצוין, העתיד נשמע אורנג'. החבר שלי רוצה אותי ככה. הבמאי רוצה אותי ככה. אמא שלי רוצה אותי ככה. מה אני רוצה? אני רוצה הכל. בעזרת קרם לחוט לשיער של נטורל פורמולה, אני יכולה לעשות בשניות בשיער שלי מה שאני רוצה. ואם בא לי, אני מחליפה תסרוקת ברגע. רק תחליטי איך והוא יעשה את השאר. קרם לחוט לשיער של נטורל פורמולה. אני מחכה עכשיו לאורח אידיאלי. הוא תכף יביא לי משהו שאני מאוד אוהב, ייתן לי אותו, ילך. אני לא צריך לסדר את הבית בשבילו, לא ישר לשבת, בלה בלה בלה. פשוט אורח אידיאלי. מזמינים הביתה פיצה משפחתית גדולה במשלוח ב-47 שקלים בלבד. פיצה של מסעדה. פיצה, זה ההט שלי. Touch me in the pouring rain And the moment that you wander far from me I wanna feel you in my arms again And you come to me on a summer breeze Keep me warm in your love and your softly And it's me you need קפה טוב מתחיל בארומה אז הוא אומר לי, זה כל העניין. במקום שקשה, צריך לדעת להחליק. ואם כבר להחליק, אז ברמה שלי. החורף, מבלים בחרמון. ליטל מנקי לוסט. מצאתי אותה. ליטל מנקי באו. וגם את התינוק שלה. משפחת בייבי שימפנזה. בובות השימפנזה הכי חמודות שיש. אמא שימפנזה המדליקה, הבת שלה המתוקה, ובייבי שימפנזה הקטן שרק עכשיו נולד. איזה חמוד. משפחת בייבי שימפנזה, בובות הקופים שכל כך כיף לחבק אותנו לשחק איתן. בייבי שימפנזה, להשיג בחנויות הצעצועים וברשתות המובילות. עוד להיט מאילנית. בכל בוקר אנחנו דואגים לשמור על הבריאות. למרות זאת הגוף שלנו חשוף למיליוני חיידקים מזיקים, ואנחנו צריכים משהו בריא במיוחד שיגן אלינו מבפנים. אקטימל של דנוני, משקה פרוביוטי שתורם להגנה החיסונית. אקטימל אחד בכל בוקר לכל המשפחה, והגוף מוגן יותר בכל יום. אקטימל, מנת הבריאות היומית שלי. אקטימל, של דנוני שטראוס. אני מצוינת בג'אבה. זה גיל בס הבא. היי, באתי בקשר ובא... מחפש אנשי הייטק רציניים ואיכותיים? בדרושים הייטק מעריב, אתה מוצא את מי שאתה באמת רוצה. Hugo Dark Blue, the darker side of Hugo. Darker? I like darker. דון ג'ונסון מחזיר את המשטרה לאופנה, לאופנה למשטרה. נש ברידג'ס, שני, 11 ורבע ברשת. אמא, ביקש שאני אגיד לך מי יהיה בתוכנית הראשונה, אז יהיה אריק איינשטיין. כן, כן, אריק איינשטיין הזה, כמה אריק איינשטיין יש. יאיר רפיד, 50, 9:30, רק ברשת. שרון נולדה בירושלים. אתה כמו בן אדם חי שגר בתוך קבר. 9 קילו קוקאין הכניסו אותה לכלא הנשים בבוליביה. אז אם אני אבכה, ואם אני אחתוך בלבים, מה יוציא אותי? וגם, המרדף אחרי החיה. פרץ והזאבים, שלישי, 8:30, עובדה. הלו בובה, חברים שלי אומרים לי, אם תתקרב אליה יותר מדי, היא תשרוף אותך. אבל את המשקה שלי, ואני תמיד צמא. פרוטק, תלחשי לי באוזן את כל מה שאני אוהב לשמוע. זהו.
הרבה יותר מאהבה. כי את ואני בובה, זה תמיד יחסים מסוכנים. יחסים מסוכנים, שידורי קשת, רביעי. אתם צופים בסטאר פארק, שידורי קשת, טלוויזיה מספר אחת.